תיק, לא יוצא לו רישיון. אמר להם, לא יוצא לו רישיון. בבית משפט, שהשופט שופט בן אדם לשלילת רישיון ל10 שנים, הכל יועבר למשרד רישוי. אז אמרו להם, למה הוא עשה רישיון? הוא בשלילה ל10 שנים. אז מאז שנשללנו את הרישיון, שהוא היה בן 14, בגיל 24, מותר לו לעשות רישיון. אמרו לו, אין לו רישיון. אמרו להם, השופט קבע. השופט, מה שקבע הוא נכון. הוא אמר, חייבים לשלול לו את הרישיון. איזה רישיון לנהיגה? כל רישיון לנהיגה חייבים לשלול לו ל10 שנים. 10 שנים, אם אין לו רישיון. אם היה לו רישיון אופניים. בלי רישיון אתה מותר לך לנהוג את האופניים, נכון? כן, אבל כרישיון, אפילו אם בלי רישיון, מבחינת חוק אסור לנהוג את האופניים. למה השופט קבע ששלילת רישיון ל10 שנים? והוא לא קיבל את הרישיון.